And now, please welcome our father, grandfather, and master, Alo Alayev. שם שלי פאפה אלייב. אני מנגן, ואז אני בן 3. וככה גם כל המשפחה שלי. פרזידנט טאג'יקסטנה קרא אותי אוצר לאומי. כל מה שאתם רואים פה על הבמה, זה החלום של אבא שלי. אם לא היה במשפחה ככה, לא היה כזה דבר אורקסטר. И тезда на мост. Еще раз это место. Хотел успеть записать песню совершенно. Я. Тут слово «я» не пройдет. Мы. והכי גרוע, לאכזב את האבא. לאכזב אותו. מה זה חשוב במשפחה? זה המשפחה. בואי לסיעה טובה! פקד גרזני, בוחורי. גם מלתו חמיש בואי לא גאוני שבוע מנועיה. אם הייתי בן במשפחת הלייף. יש לי חלום להקים להקה מחוץ למשפחה. אם אני רוצה להיות ביג בוס כמו, אני חייב ללכת לדרך משלי.